שלום לכם צופים יקרים, והיום נפתח צ'אנל חדש ביוטיוב שנקרא Combat Arms Fafto Players. אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה אומר, אז אני אסביר לכם. כל שבוע אתם תשלחו לי לאימייל את הסרטון שיצא לכם ממש טוב, לא משנה במה, QR, Elimination, מה שאתם רוצים, ואני אחליט אם הוא מתאים להיות בתחרות. אתם תשלחו לי את הסרטונים ואני אעשה מה שאתם חושבים, Fafto Players. אני אעשה את 5 מקומות הראשונים של השבוע ששלחו לי. ואל תחשבו שאתם סתם מתחרים, זה לא על סתם, זה לא כמו בערוצים אחרים. פה אתם תקבלו גיפטים גם. הגיפט הראשון של השבוע הזה, או האקדח הזה, G23, אני נותן אותו לשבוע או לחודש, תלוי בסרטון שתשלחו לי שיהיה במקום הראשון. איך תדעו, אולי בסוף השבוע הזה יהיה לכם G23 לחודש. אז תודה, והאימייל שלי יירשם בתיאור של הסרטון. יאללה ביי.